נוסע למדינות הפחות לחוצות, שפחות משקיעות, כמו איטליה, שבסך הכל קנו את וירי ב-54 מיליון דולר. זה לא סכום גבוה, ואתה בא באמצע השנה, שהם צריכים להיות יותר לחוצים. ורומא מתמודדת עם לאציו לאליפות, והייתי באימונים של שתי הקבוצות. שמחה, חדווה. ואז בחודש מאי, זאת שלקחה אליפות נהנית הרבה יותר, וזאת שלא לקחה, לא נהנית. בארץ אני יכול להגיד לך זה הפוך, סובלים כל השנה, וזאת שלקחה אליפות, הנחת רווחה, הם סבלו פחות. מגיע אברהם, הכל רגוע, בא מדבר עם השחקנים, מרגיע את השחקנים, הקצב לא תמיד היה קצב גבוה באימונים, רק מה? קיבלנו וידאו כמו שלא ראינו בחיים שלנו, המון המון וידאו, שזה היה חדש יחסית באותה תקופה. יצא לנו לשבת יום אחד, ואז הוא אומר לי, רובן, מה אתה חושב? מי צריך לשחק חלוץ? אמרתי, יש לך את החלוץ הכי טוב פה, בקבוצה. כאילו, על פי האימונים לפחות, כי הוא לא שיחק הרבה. עדיין האתר, עפירה עליו, ומסיעה קדימה לידביני, ידביני מול השאר, והכדור בפנים, ב-2-0. רובן עטר בנה את זה. וזה הכוח של אברהם. הוא לפעמים לוקח, מדבר, מתייעץ. אני זוכר שהוא היה אומר לנו, ביום שישי, מי שרוצה, שיעשה בהליכה, לא צריך להשתולל, תכין את עצמך למשחק, יותר חשוב מהאימון היום. משהו שהיה שונה, כאילו, תמיד היו קצב, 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 כולם רצו קצב לתת, אפילו יום לפני המשחק. והוא שינה בגישה שלו המון המון דברים. בנינו קבוצה טובה, היו שחקנים מוכשרים, ואני חושב שהכוח המרכזי שהבאנו זרים ברמה גבוהה. הגיע פרליה, היה ז'וטאוטס, רדק מיכלסקי, והילדון הזה שקראו לו גביני יעקובו. פתחנו את העונה רע מאוד. כשהגיע אברהם, אמר לי, התוכניות הן להביא שחקן בתפקיד שלך, אבל אתה תהיה כל הזמן ברוטציה. אני יכול להגיד לך שבאותה שנה הגיע לי הרבה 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 יותר לשחק. כדור של פרליה, מכניס אותו לעבר לשנקו שוב, ואתה מגלול לי! אוקיי, הוא עובר עבר עם רגל סמוט שלו. כעסתי כל הזמן, קשה להשלים עם זה. אבל נתתי מילה, אמרתי שאני אעשה את המקסימום, וזרמתי עם זה שם, בבית היה לי קשה. שחקנים יצירתיים, או לא שחקנים יצירתיים, ציירים יצירתיים, בכל מקום, הם חיים על איזו פנטזיה מסוימת, על ספונטניות מסוימת. אם תיתן לספונטניות לזרום יותר מדי, אז בהחלט זה יהפוך להיות הפקרות. אבל אם תעצור אותה, אתה תחנוק את הבן אדם. פרליה שהגיע דרך אגב, הוא היה נראה כזה ממש גמלוני, הוא בא להתאמן איתנו איזה כמה, שלושה שבועות, אמרנו, מה זה הדבר? כאילו, הבן אדם בקושי רץ. ואז, לאט לאט, פתאום אתה רואה שחקן מראיית משחק, עם ביתה מדהימה. לצאת לדרך, לא מצליח למצוא, ואותה אותה, סמכת הכדור, פרליה! זה היה חותמת. זה היה חותמת לאליפות באותה שנה. אוסטרץ, קצת פורח לו, אבל אוסטרץ נמשיך לתוך הרחבה. ועכשיו תקווה יכול להפקיע! דרך פנימה! אבי, תקווה, 1-0 להפועל תל אביב! כל המשחק רדפנו אחרי הפועל תל אביב, לנסות להשוות. והפועל תל אביב יהיה קבוצה, חבל על הזמן. קייסי, 4 דקות תוספת זמן. הנה בא הכדור לתוך הרחבה, והנה באה הזדמנות עכשיו, בניון, מכין את זה לבנאדו, לבנאדו! כך מצליח של רפי כהן! אם הם היו מנצחים אותנו, אז המרוץ היה נפתח, והיה מכניס את הפועל למומנטום טוב, ואנחנו היינו צריכים להתארגן על עצמנו מחדש, ולהפסיד הבית במשחק עונה, זה לא פשוט. שניות לפני הגול, אם אני זוכר שהיה איזה מין רחש כזה בקהל, ולא הבנתי מה קרה. ואז אני מסתכל לאחור ואני רואה את התמנון עם הריצה המוזרה שלו, רץ לכיוון הקרן גם, לנסות להציל את המשחק. אני חושב שזו הפעם ראשונה בכלל שעליתי בחיים שלי למעלה, אתה יודע, זה היה נראה לי כל כך מוזר, אתה יודע, אני פתאום נתקל בכל כך הרבה אנשים בזווית אחרת, שאני לא כאילו עם הפנים ורואה, זה כאילו זווית אחרת של שחקן, זה היה נראה לי מוזר. אולי הוא יהיה זה שיגיע אל הכדור הזה. ואה! זה נכנע! שוויון! קייסי!
הריצה אחר כך, כולם קפצו, הערימה, זה החגיגות של האליפות של אותה שנה. זה צמרמורת גם עכשיו, אחרי הרבה זמן. מכבי חיפה היא אלופת המדינה, לשנת 2001. אברהם גרנט עושה את זה שוב. אני הבאתי ליאנקלה בתחילת השנה, הבאתי לו מתנה, דפים של ליגת האלופות שאני שומר מהימים ההם. אמרתי לו, כך, מקווה שתוכל להשתמש בזה בסוף השנה, מסתכל עליי. לא נראה לי שהוא כל כך האמין אז. אחרי שאתה לוקח אליפות, אז זה קשה לשמור על אליפות. אתה חייב איזשהו שדרוג. הייתה קבוצה שמחה גם לפני כן, אבל ג'ובאני זה ג'ובאני. ג'ובאני הביא את השטוטניקיות שלו. ואת השמחת חיים שלו. ואת הפייטריות שלו.